እንዲሁ በሰፊው ሁልጊዜ እንደምትደግሱት በትልቁ አዳራሽ በትልቁ ማህበራዊ እንዲህ የሚደገስ ይሆንልና ግርማሄር ዝምዜና ስቋሄር ዝምዜና አደር ታደራ መላእክት አሸናሄር ዝምዜና አማን አምላክ አማልክት እግዚአብሔር አምላክነ አማን አምላክ አማልክት እግዚአብሔር ንጉሥነ ሊቀ ሊቃውንት መስፍን መሳፍንት እግዚአብሔር ሄር ዝምዜና ዛውፃኒ እስከ ዮም እስከ ዛቲ ዕለት ዘይረሳከኒ እስከ ዮም እስከ ዛቲ ዕለት መኑ ያለ ሰናይቶ መኑ ይረክብ አለ ዓመታት ሕይወት እንዲህ አድርጎ ከዓመት ለዓመት የሚያደርሰን በሰላም በደስታ የሚያደርሰን ምስጋናው ለእርሱ ይግባለት። እንዲህ አድርጎ ላደረሰን አምላክ ደግሞ ለሚመጣው ዓመት ደግሞ እቅፍ ድግፍ አድርጎ ከአይሩግ እስከ ሕፃናት ሁላችን አቅፎ ደግፎ ለሚመጣው ዓመት ያደርሰን። ይህን ቅድመ ክህን እንድረከኒ አሎባይድ አምላክ መሐሪ ዘንበሌከ ብሩክ ይትባረክ እግዚአብሔር አምላክ እስራኤል አምላክ ለኩሉ መንፈስ እግዚኦ ለኩሉ ዘሥጋ ወረደ እግዚአብሔር በአምደ ደመና በደብረ ሲና በማእከለ እሳት ኦሪት ዘጸአት ኦሪት በእንታሰርቱ ቃላት አመልክዎ ለእግዚአብሔር ባቲቱ ወረደ ሙሴ አበህዝ ወይቤ ወነበቦ እግዚአብሔር ለሙሴ ኩሉ ዘቃል ወይቤ አነወት እግዚአብሔር ዛውፃእክሙ ምነ ምድረ ገጽ ምነ ቤተ መቀናይክሙ ታምልኩ ባይዳ ማለት ወይምተኒ ዘንበሌከ የተግበረ ከቃል አምላክ ከመዝ በውስተ ሰማይ በላይሉ ከመዝ በውስተ ምድር በታሃቱ በውስተ ማዕዝ በታሃት ያለ ምድር ኢትስግድሎሙ ኢታምልኮሙ ዘንበለ እግዚአብሔር አምላክ ፈጣሪከ ስሙ ሕያው ለባህቲቱ አሎባይድ አምላክ መሐሪ ዘንበሌከ ሻሎም አለኸ መላኸ ሻሎም መላኸ መላኸ סגד יונק את המקורות שלו משני מקורות עיקריים. אחד זה מעמד הר סיני, שזה בעצם הברית שכרתו בני ישראל עם השם, עם האלוהים, שהוא נותן להם תורה, אומר להם, זה הברית, זה אתם תקיימו, ואני אתכם אני אעשה ממלכת כהנים וגוי קדוש, ואתם תהיו לי עם סגולה. זה הברית הראשונה. אחרי זה, הברית השנייה זה חידוש של הברית, בזמן שבת ציון, על ידי עזרא ונחמיה, אחרי גלות של 70 שנה, היה שם התבוללות אדירה, 70 שנה. אז עזרא ונחמיה עשו כזה דבר, חידוש הברית, אספו את כל העם, דיברו איתם, עוררו אותם, כל מה שקשור לשימור הזהות, ההיבדלות מהעמים, זה היה הנושא המרכזי. אז אבותינו לקחו את המתכון הזה, והפכו אותו לא לשימור של 70 שנה, אלא למשהו ששמר אותנו יותר מ-2500 שנה. היו עושים איזה שנה. היה רעיון המרכזי של זה קודם כל לחדש את הברית הזאת כל שנה. חידוש הברית בין הקדוש ברוך הוא לעם ישראל. דבר נוסף היה בשביל המטרה של החג, לבדל את בית ישראל מכלל הגויים. זה אומר, אנחנו עם אחר, אנחנו עם שורשים אחרים, שלא התערבבו, אז עשו את החג הזה, חג הסעוד. כל שנה היו מתאספים, וזה גם היה הזדמנות לקשר בין יהודים רחוקים. אחד שגר נגיד באזור ווגרה, פוגש בסגד אנשים מדמביה, אנשים מסימן, וככה היו נפגשים והיו בקשר המנהיגים הרוחניים. גם בחג הזה, בהזדמנות הזאת, שהיו עושים דנגגה, הלכה כלשהי נגיד, שהיא תהיה תקפה בכלל הקהילה, זה היום שהיו מעבירים בו מסרים. הנושא השלישי זה כמובן כיסופים והכמיהה לציון ירושלים. זה מובא הרבה בתפילה של היום הזה. אבל בשביל שנוכל להגשים את החלום של הכיסופים, של הגעגועים לירושלים, אנחנו צריכים לשמור על שני הדברים הראשונים. זה לחדש את הברית,
וזה לבדל את עצמנו מכלל העמים סביב. וזה אבותינו באמת לקחו את המתכון הזה ששימר ל-70 שנה ועשו אותו מתכון ל-2500 שנה. והנה, אנחנו פה בארץ ישראל, בזכות, אפשר להגיד, החג הזה, שהיה בו משמעות מאוד מאוד עמוקה. ويمتو نجستات ومسافنت يسجدوا يروسالم يسجدوا يروسالم يسجدوا يروسالم ሀገር ቲንፋዛን ስጨስወጣ የወርት እንትን የተሰራ ነበር ጫርቢጣ ላይ ቤት ክነሴት ወደዚያ ዙሬ ስሄድ ሲጠፋይ ድረስ አንገቴን አጥንኜ ሳይ ነበር ምን ነው እንደው ጸሎት ቤት እንደው ቢያጋጥመኝ ይያልኩኝ አሁን እንዲህ አለ ጸሎት እንዲህ ቄሱም ቢያጋጥመኝ ይያልኩ ይኸው አሁንም መጣው ከዚህ እድሜ ይስጣቸው አሉ እነ ቄስ ልጅ አለ እነ ቄስ አዲሱ አሉ ወጣቶችም አሉ የኔው ልጅም አለ አሁን የደቅራት ይክሮን እንጂ ቄስ ሞላ ደስ ይለኛል እንዲያው አይሆኑ ሁኜ ተደራግሜ የጨረቃ በዓል የ10 የ12 የ15 ይህችን ሁላ እንዲያው ቆጥሬ እንትን አሰኘኝ እንጂ ሁሉ ጊዜ አልለይም ተያና ወስነኻ ከሽቦት ረቆልታኑና החג הסגד בשבילי זה הילדות שלי. אני גדלתי בכפר שהיינו מחכים כל שנה שיהיה חג הסגד. מעבר לאמונה, אני חושב שזה נוסטלגיה, המפגש המשפחתי, שפוגשים את הדודים בהם מרחוק, וכמובן החג הסגד גם הכיסופים לירושלים. חג הסגד זה חשבון נפש של 50 יום אחרי יום כיפור. היינו ביום כיפור ביקשנו מהקדוש ברוך הוא סליחה, מחילה וכפרה על העוונות שלנו, ו50 יום אחרי זה בא חג הסגד. חג הסגד זה חשבון נפש שאנחנו עושים עם עצמנו, שכביכול לא נשכח מאיפה הגענו ואיפה היינו לפני 50 יום. ובחג הזה אנחנו גם מבקשים סליחה ומחילה וכפרה. החג הזה הוא כביכול כמו שהיה במעמד הר סיני, שהקדוש ברוך הוא שקיבלו את התורה, מתן תורה, ובחג הזה גם עולים על הר גבוה, מתארים את הגוף ואת הנפש 3 ימים לפני כן. האימהות שלנו מכינות את הדבו, האבות שלנו שוחטים, שיהיה לסוף החגיגה, לסוף החג, שיהיה לשבירת הצום, שיהיה מה לאכול, ובחג הזה צמים ומבקשים סליחה וכפרה מהקדוש ברוך הוא. חג הסגד בשבילי זה מאוד משמעותי. משמעותי בתור ילדה שגדלתי בבית שהוא מאוד עם הרבה הוויות רוחניות, שזה חג הסגד זה דבר שזה רק מזכיר לי את אבא. כמה באמת אבא היה מאוד היה חשוב לו, אבא שלי זכרו ברוך, היה מאוד חשוב לו שבחגים, חג הסגד בכלל, כל ההוויות התרבותיות, שאנחנו מאוד נכניס את זה לילדים, אנחנו בעבודה, בכל מקום שנוכל להשריש, לתת, זה משהו שבאמת חלם, וזה מה שאני עושה ברוך השם. בוא לפה, בוא.
אתם יודעים, אצלנו בכפר, בלי מצלמה, בלי כל הטכנולוגיה, בלי כל ההסחות שיש, אני מספר לכם סיפור על כפר. כפר ככה, איך שעולה השחר היינו ככה אוספים את הצאן, הולכים אל המרעה, ואיך שמתחיל להיגמר היום, חוזרים הביתה, מכניסים את כל העדרים למקום, והדבר הראשון שעושים בערב זה הולכים למלמד ולומדים. אני יודע שהלימוד, הפנים זה לכיוון ירושלים, לא משנה באיזה יום הלימוד. הפנים עומדים לכיוון ירושלים, והגב למלמד ומדקלמים. יתברך እግዚአብሔር አምላክ ישראל, አምላክ לכולו መንፈስ, እግዚኦ לכולו זה סגה. זה תורה שבעל פה שהיינו מדקלמים אצל המלמד. אני זוכר כילד בן 4, הייתי עומד אצל סבא שלי, שהיה מלמד בכפר שלנו. אז הייתי קטן, הוא לא רצה לדחות אותי, להגיד לו, אתה לא... אבל הוא אומר לי, תעמוד טוב. הייתי עומד, הייתי מדקלם ככה, דבו דבו, קולו קולו, כיתה כיתה, מן ביסט, באגניו בבלאו, באגניו בטטאו. ובסוף היה אומר לי, תגיד, נת יססת אמנת. הייתי אומר, נת יססת אמנת. אחרי תקופה, שהיה אומר לי, תגיד, אמא שלי קמצנית, הייתי שותק. ואז התחיל ללמד אותי תברך זה. אז זה, את החוכמה האדירה הזאת אני ידעתי פה רק. אשתי כיועצת חינוכית ששמעה את הסיפור הזה, אומרת, תשמע, סבא שלך עשה לך אבחון. הוא ידע עכשיו שאתה אומר, שאתה לא אומר בעצם, שאתה לא אומר אמא שלי קמצנית, אתה יודע לה כבר להבדיל בין טוב לרע. יש לך הבנה, ואתה יכול להתחיל ללמוד. זה היה ככה בתמצית סיפור על סבא שלי, שזה בעצם משקף את כל אבותינו שהיו שם בחוכמתם האדירה, באמת שידעו לקחת מתכון מעזרא ונחמיה ולשמור אותנו עם הזהות שלנו ועם האמונה שלקחנו מפה לאתיופיה וחזרנו איתה. החלום שלי זה שהחג הזה קודם כל יהיה חג של כולם. דבר נוסף, שנהיה גורם משמעותי בחברה הישראלית, ואני אומר, זה הכל תלוי בשורשים שלנו. ככל שנעמיק שורשים, אנחנו נהיה יותר חזקים, וזה יבוא לידי ביטוי גם איפה אנחנו בחברה הישראלית. אני רוצה לברך באמת חג הסיגד שמח את עם ישראל, את יוצאי הקהילה, יוצאי אתיופיה, ואת מנהל מוקד הקליטה מר אינגידאו יעקב, ואת הצוות שלו. זה המקום באמת, אני לא מתבייש להגיד, מאז שאינגידאו יעקב פה לוקח את העניין של הסיגד נראה אחרת. כאחד שמעורב גם ברמה הארצית, אני חושב שחגיגה פה יוצא דופן, ואני מברך את כולם בחג הסיגד שמח, בעזרת השם בשנה הבאה בירושלים הבנויה.